שלום לכם, תודה שחזרתם אליי. זהו, סיימנו את כל המשפטים שקשורים לתלות ליניארית. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נרכז את כל המשפטים. 12 משפטים היו לנו, ואת כולם אנחנו נרכז עכשיו, לפני שנעבור לתרגול. אז בואו נצא לדרך. אנחנו מרכזים פה את כל המשפטים שראינו שקשורים לתלות ליניארית. רק מה שקשור לתלות ליניארית. והנה המשפט הראשון. יש לי V מרחב וקטורי מעל F, יש לי S קבוצה עם V1 עד VK, תת קבוצה של V, S תלויה ליניארית, אם ורק אם קיים וקטור ב-S, שהוא צירוף ליניארי של הוקטורים האחרים בקבוצה. המשפט השני אמר, כמעט את אותו דבר, יש לי קבוצה של וקטורים, אבל הפעם אני דורשת ש-0 לא יהיה בקבוצה S. יש לי K וקטורים ללא וקטור ה-0. אז S תלויה ליניארית, אם ורק אם קיים ב-S וקטור שהוא צירוף ליניארי של קודמיו בקבוצה. יש לי מישהו צירוף ליניארי של קודמיו. יש לי מישהו צירוף ליניארי של האחרים, אלה שאחריו ואלה שלפניו. וזוכרים אני מקווה גם את המשפט השלישי. מאוד דומה למשפט מספר 2, גם הפעם יש לנו קבוצה של K וקטורים ללא וקטור ה-0, הקבוצה תלויה ליניארית, אם ורק אם יש וקטור שהוא צירוף ליניארי של הבאים אחריו. ראינו בהוכחות בתיאוריה איך השתמשנו למשל במשפט 3. בקרוב, כשנעשה תרגולים, אנחנו נראה את ההבדל בין שימוש במשפט כזה או משפט אחר, ונראה איך משתמשים במשפטים האלה, תיאורטית מאוד מאוד חשוב, ולכן זכרו את שלושת המשפטים. האחרים תמיד אפשר להשתמש, קודמיו או הבאים אחריו, בתנאי שווידאנו שווקטור האפס לא נמצא בקבוצה. זהו, בואו נמשיך הלאה. הנה המשפט הרביעי שראינו. V מרחב וקטורי מעל לשדה F, ועכשיו יש לי קבוצה שיש בה רק וקטור אחד V. אז אם V הוא 0, S תלויה ליניארית, או במילים אחרות, וקטור ה-0 הוא וקטור תלוי ליניארית. אם V שונה מ-0, אז S בלתי תלויה ליניארית. וקטור אחד בודד שהוא לא 0, הוא בלתי תלוי ליניארית. יש לנו פה קיצור דרך לבדיקת תלות של וקטור בודד. אם הוא 0 הוא תלוי, אם הוא לא 0 הוא בלתי תלוי. והנה המשפט הבא. מיידית נובע שכל קבוצה שמכילה את וקטור ה-0 היא תלויה ליניארית. למה מיידית? כי ראינו שאותה הוכחה שעבדה בשביל וקטור 1 ששווה ל-0, עובדת בשביל קבוצה שפשוט מכילה בפנים את וקטור ה-0. זו הייתה בדיוק אותה הוכחה, ולכן אמרנו שזה נובע מיידית. ומשפט 6 נתן לנו קיצור דרך לבדיקת תלות בין שני וקטורים שונים מ-0. למה שונים מ-0? כי אם אחד מהם הוא 0 כבר יש לנו את 5. אז אם שניהם שונים מ-0 ויש לנו רק שניים כאלה, אז איך אנחנו יודעים אם הם תלויים ליניארית או לא? הם פשוט תלויים ליניארית אם ורק אם הם פרופורציונליים. מה זה אומר פרופורציונליים? אפשר לכתוב את האחד ככפולה בסקלר של השני, ועל הסקלר להיות שונה מ-0, כי וקטור ה-0 לא נמצא פה. הנה המשפט השביעי שנתקלנו בו. אם V מרחב וקטורי מעל לשדה F ויש לי S תת קבוצה בלתי תלויה ליניארית, אני כבר יודעת ש-S היא בלתי תלויה. אז כל תת קבוצה לא ריקה של S, גם היא תהיה בלתי תלויה. ואם אנחנו עכשיו יודעים שבאיזושהי קבוצה יש לנו תת קבוצה תלויה, אז הקבוצה כולה תלויה. אם זיהיתי תת קבוצה שהיא תלויה ליניארית, אוטומטית אני יודעת שהקבוצה כולה גם היא תלויה ליניארית. אז תת קבוצה לא ריקה של בטל היא בטל, קבוצה שמכילה טל היא טל. והנה משפט 9. יש לי שוב קבוצה של וקטורים. לכל W בספן של S, הצירוף הליניארי הוא יחיד אם ורק אם S בלתי תלויה ליניארית. לקחתי וקטור, כתבתי כצירוף ליניארי של וקטורים אחרים. קיבלתי אינסוף פתרונות, הוקטורים שהשתמשתי בהם תלויים ליניארית. קיבלתי פתרון יחיד, הוקטורים שהשתמשתי בהם בלתי תלויים ליניארית, ולהפך. אם הם בטל, אני אמורה לקבל תמיד פתרון יחיד, אם הם תלויים, אני אמורה לקבל תמיד אינסוף פתרונות. זה נותן לנו רמז, אנחנו עושים פעולה מסוג א' ומקבלים אינפורמציה על משהו אחר לגמרי.
כותבים צירוף ומקבלים אינפורמציה על הוקטורים שאיתם כתבנו את הצירוף. נחמד, שימושי מאוד. אנחנו נחזור למשפט הזה כמו לכל האחרים. הנה משפט 10. שורות שונות מ-0 במטריצה מדורגת A הן בלתי תלויות לינארית. זה כבר קישר אותנו תלות עם מטריצות, שורות מטריצה. והנה משפט 11, שורה מתאפסת בדירוג אם ורק אם השורות תלויות לינארית. ומשפט 12 ואחרון, למטריצות שקולות שורה יש את אותה הדרגה. נכון, יש המון משפטים, וכל המשפטים האלה מאוד חשובים ומאוד שימושיים. אנחנו נחזור אליהם תוך כדי פתרון תרגילים ותוך כדי פיתוח המשך התיאוריה. זהו, ריכזתי לכם פה את הכל, למקרה ומעניין אתכם רק מהם המשפטים, ללא כל ההוכחות שראינו כל הדרך. זהו, תודה רבה לכם. אנחנו ניפגש בשיעור הבא עם תרגולים בנושא של תלות לינארית. תודה רבה לכם.